אופס, שיחת נשים? המקולת סגורה עכשיו, שלומי. ידוע, אני פשוט כתבתי שיר חדש, אני טס עצמי, רוצות לשמוע? האמת, מתאים לנו שינוי אווירה, נכון, ויק? יאללה, קבלו. אבל תגידו את האמת מה אתם חושבות. זה פשוט, אני עוד עובד על זה. זה לא סגור? טוב, תשאיר כבר, כמה אתה מדבר? אוקיי. עצוב. עצוב. גלמוד. עזוב. חושב האם היא תחזור. איך עזבת אותי? איך שברת אותי? איך השארת אותי מאחור?